Hi, אני הוא קוקוס. אני ליצ'י, צ'ילי, ברשות. היי, אני גגל. מי עושה איתי חצי חצי? אני. פסיכוש! אני אבי אקירס. ליס, את איתנו? היי, אני רותם. אני אסוס, ואתם מכירים את החומרים שלי. אני גלעד. ואני גלה. אני לומדת. אני קינטוס, השכנה מלמעלה. אני דון. ויש שמו כוכב. אסטרואיד. אני אידוש. שוב? אנחנו השניצלים ואנחנו כאן כדי לספר לכם על ניבה כמו שאנחנו מכירים אותה. מכירות! איך אתם הייתם מרגישים אם הדבר הראשון שמי שאתה אומרת לכם זה שהיא אוהבת להפריך בועות סבון? זה לא נעים. הזוי! ואם היא הייתה מסתובבת ברחבי החוף הירוק, מביטה לשמיים ואומרת אונזרו אילאיה הספיר הזוי! ומה אם הייתה מתיישבת עליך ושרה את השיר הבא? מעל המגדלים. אבל לסקה, זה מביך אותי. בקיצור, ההיפית הזו די החליאה את כולנו בהתחלה, אבל היא הכינה לנו זיקיות, אז אמרנו ניתן לה עוד צ'אנס. אני למדתי להכיר צדודים אחרים של ניבה בבסיס. וגם למדתי שצריך לדפוק לפני שנכנסים למגורי בנות כדי לקנות חלב. אבל אתה לא זכית למופע הבוקר, נכון קובו? וכבר אז גילינו בניבה ניצנים של פמיניזם. פצת כל עם תרגול, פצת כל עם תרגול, פצת כל... פרופו הזקות, מעניין לך לניבה במחנה קיץ בזמן המלחמה. עדיין היא נראתה לנו קצת מוזרה, אבל זרמנו איתה. יש משהו שאפשר להגיד על ניבה, זה שלפחות היא תמיד ידעה מה היא תרצה לעשות שהיא תהיה גדולה. שומרת יערות בארגנטינה. שחקנית. לוחמת חופש למען הדבורים באפריקה. דבורה מהמוסד. ביולוגית. מדענית אטום. ברננית. הוגה לשונית. הוגת דעות. חוקרת את אלפים. וטרינרית. מאלפת טיגריסים סיבירים. רופאה! תמיד ידענו שיצא מן המסוף משהו רציני, ואז היא פגשה את אלון ונהייתה יותר מוזרה. עוגיות אבוקדו? This is fucking awesome. I'm gonna pop some tags. ביי, אז מה נעשה היום? בוא נעבור את תל אביב! ונגור בקיבוץ! וניקח כלב אומנה! ונעשה מלא יוגה בשש בבוקר! ונשחק כל יום בים! אני תדבר בת לוויסקי! ונתרום על הבגדים! כן, ונקים מתקן השקייה. נקים מיזם חינוכי. ונקים מפלגה. וניסה לטיול אופניים בספרד. ואני אשרוג מזה כדורים פורחים. ואני אכתוב על זה spoken word. ולבשל אורגני. ונתחתן! הכל יעבוד לנו במקביל? מה הבעיה? אני אקח את כולם למטע זיתים וניתן להם כשבצל. יש! אז נצא לך קודם במסעדה אתיופית? אלוני, כבר שמונה, צריך ללכת לשמוע, קדימה. אז כמה טיפים לסיום? שתמיד תשמחו. למה למות, ניבה? שתצליחו בכל מה שתעשו. כסף, ניבה, כסף! שתמיד תמצאו עניין משותף. אז החלזונות. אהבה. שמחה. סיפוק. אושר. בקיצור. שניצל! מאמי, מאמי, אורן, השניצל סטיק! שניצל, פייבורט טריט, ליטל גרלס אנד בויז טו איט. שניצל מן קן סרב דם קוויק, איטס א שניצל און א סטיק. נו מור ספונס, יוז יור האנדס! סייז א פרינדלי שניצל מן. מייק שור יור קיפ אן אקסטרה וואן פור ליידר אין יור ליידר הוזה. Schnitzel.